יעלי יקרה, למרות שלא יצא לנו ככה להיפגש בשנים האחרונות, אבל ככה על רקע היכרות ארוכת השנים, אני אגיד שיש לנו איזה בסיס משותף שיש בו סוג של אופטימיות ושל חיוך מאחד וחרדה מאידך. ובגלל זה אני מקדישה לך את שיר החרדתיים בעיניי, שזה השיר שאני אוהבת את הביצוע של שלמה ארצי. שירד הגשם בזמן ושיהיה לנו פרחים, שהילדים יהיו בריאים ושאנחנו נהיה בסדר, ויותר מזה אנחנו לא צריכים. אני חושבת שהספקת המון ב4 עשורים, ואני חושבת שהקפת את עצמך באנשים ראויים לך מאוד, שיודעים להעריך את הטוב והיפה שבך, ויש הרבה. מאחלת לך עוד המון שנים טובות של הצלחה ושל הגשמה אישית, של הנאה גדולה מבן הזוג, מהילדים, מההורים, מאחותך, מחברייך המרובים, שאת יודעת כל כך יפה לשמור על קשר ולטוות ככה במשך השנים את הרשת המאוד לא פשוטה הזאת עם כל מטלות וממלכת החיים הזו שאנו בה. אז זהו, המון ברכות ואיחולים מכל המשפחה שלנו, ירון ובתיה, אדר, יואב ויערה. להתראות.